ערב טוב, אנחנו בשיעורי מורנו, שמחה לעבודות לבדל בתים ולמתן יותר הוראה, ואנחנו נמצאים באמצע יחידה מספר 9 בהלכות ברכות. היחידה הזו עוסקת בשינוי מקום, שינוי מקום בסעודה, לגבי ברכה ראשונה, בעיקר. ראינו כבר השלכות גם לברכה האחרונה בעקבות השינוי מקום, שצריך לברך על מה שהוא אכל קודם, לדעת הרמב"ם והשולחן ערוך, דעת הראש והרמה שלו, אבל זה נקודה שלא ניגע בה בעיקר בשיעור הזה, אלא ניגע בעיקר בברכה הראשונה. אז הנה נסכם מה שראינו בשיעור הקודם, מלבד ההקדמה שנתנו על עצם המושג שינוי מקום, שלא נחזור על זה שוב, שהוא לא דומה להיסח דעת, שני הסברים של הדיברות משה, אבל יש מושג שינוי מקום, דהיינו, אדם שברך ברכה ראשונה על אחד מהמאכלים בבית מסוים, יצא מחוץ לבית, באותו רגע התנתקה הברכה, התבטלה הברכה. מעכשיו הוא צריך לברך שוב ברכה ראשונה, בין אם הוא ימשיך לאכול בחוץ, בין אם הוא יחזור לאיפה שהוא היה קודם, זה לא משנה, ברגע שנתקו רגליו מהבית, יצא לתחת כיפת השמיים, הברכה פגה, התפוגגה, התבטלה. וצריך לברך ברכה ראשונה חדשה. עכשיו, לגבי זה, ראינו מחלוקת משולשת, כן, בסופו של דבר זה יצא 3 שיטות, באמוראים. ראינו דעת רב ושמואל, שזה תמיד ככה, זה תמיד נכון, לא משנה איזו ברכה ראשונה, מזונות, שהכל, המוצי, מזונות, העץ, האדמה, שהכל, בפרי הגפן, כל הברכות הראשונות, יש במדין שינוי מקום. זה דעת רב ושמואל. דעת רבי יוחנן, ואגב גם רב ששת סובר כך, גם רב ששת סובר, שבכל הברכות הראשונות, צריך לברך שוב, אם יצא מהבית שבו הוא ברך פעם ראשונה. דעת רבי יוחנן היא הפוכה לגמרי, רבי יוחנן סובר שבשום דבר אין דין שינוי מקום. כל מה שהוא אכל, על כל סוג ברכה שהוא ברך קודם, כשהוא יצא, הברכה ממשיכה איתו, הוא לא צריך לברך שוב. ואותו דבר כשהוא חזר, לא צריך לברך שוב. הברכה ממשיכה לאן שהוא הולך, ולא משנה איזה סוג ברכה ראשונה. כמובן, כל עוד הוא לא יסיח דעת. אם הוא יסיח דעת מהאכילה, הוא קבע בראש שלו שהוא סיים לאכול, והוא לא רוצה עוד, וכעבור כמה זמן החליט לאכול עוד פעם, זה ודאי שצריך לברך שוב. דין היסח דעת קיים אפילו לפי רבי יוחנן, דין שינוי מקום לא קיים. ולאחר מכן ראינו דעת רב חיסדא, דעת רב חיסדא היא שיטה אמצעית. הוא אומר, יש דברים ששינוי מקום גורם לברכה חדשה, ויש דברים שלא. במה זה תלוי? כל דבר שטעון ברכה האחרונה במקומה, איפה שהוא אכל את המאכל הראשון, הוא אמור לברך ברכה האחרונה באותו מקום, אז אין דין שינוי מקום. לאן שהוא עזב, הוא לא צריך לברך שוב, ואם כשיחזור הוא לא צריך לברך שוב. ואילו דברים שאינם טעונים ברכה במקומם, שהברכה האחרונה לא צריכה להיאמר איפה שהוא אכל, אז יש דין שינוי מקום. אז לאן שהוא הלך הוא צריך לברך שוב, וגם כשהוא חזר לאותו מקום. מה הם הדברים שטעונים ואינם טעונים ברכה במקומם? אז יש 2 דברים ודאיים, ואחד מהם בספק. ברכת המזון, בוודאי טעון ברכה במקומו. לכתחילה, גם לפי בית הלל, לכתחילה יש לברך ברכת המזון, היכן שאכל את הפת, את הלחם, לא במקום אחר. נכון שבית הלל יותר מקלים מבית שמאי במקרה הדחק. אם הוא כבר עזב את המקום והתרחק הרבה, וזה טרחה עבורו לחזור למקום הראשון, אז הוא יכול לברך גם במקום אחר. בית שמאי, אך ורק במקומו, אפילו אם זה טרחה גדולה מאוד, הוא חייב לחזור למקום הראשון שהוא אכל ולברך שם. אבל גם לפי בית הלל לכתחילה, יש לברך במקום שאכל. אז לפי רב חיסדא, על פת, על לחם, המוציא לחם מן הארץ,
אכל, ואז יצא ממקומו. לדוגמה, סעודת שבת, ברך על המוציא הלחם משנה, אכל מהלחם, אכל מאוד מטעמים בסעודה, ועכשיו רוצה לצאת למנחה. יש לו מנחה גדולה ב13:30, הוא רוצה לצאת להתפלל מנחה. כשהוא יצא ויחזור, הוא לא יצטרך לברך שוב על אף אחד מהמאכלים, כי הכל זה תחת המוציא, והמוציא זה דבר הטעון ברכה במקומו, ברכת המזון צריך לברך באותו מקום שאכל, לכן אין בזה דין שינוי מקום. אז על אף שיצא מחוץ לבית וחזר, הוא ימשיך לאכול בלי ברכה ראשונה. כמובן צריך לנסות לדאוג שלא יעבור כדי שיעור עיכול בהפסקה הזו, דהיינו 72 דקות או עד שהוא רעב שוב, כי אם יעבור שיעור עיכול, הוא יפספס את הברכה האחרונה על מה שהוא אכל קודם. עדיין ברכה ראשונה הוא לא יהיה חייב. חוץ מדעת המגן אברהם, אבל אף אחד לא פוסק כמותו, שחייב ברכה ראשונה אם עבר שיעור עיכול. אבל כל הפוסקים האחרים בכך הלכה למעשה, אנחנו לא פוסקים כך, אלא אנחנו לא מברכים ברכה ראשונה גם כעבור 5 שעות. כל עוד לא יסיח דעת מלאכול. אבל כשהוא יוצא מהבית זה לא נחשב היסק דעת? לא, כי הוא יודע שהוא יחזור לאכול. אבל יצאת עכשיו מהארוחה, אתה הולך לבית כנסת, אתה הולך להתפלל, זה עולם אחר כבר. אתה במקום אחר לגמרי. כן, אם הייתי עונה לך בצחוק, הייתי אומר לך, הראש שלך באוכל. היית יוצא להתפלל הראש שלך באוכל. אבל גם אם אתה צדיק והראש שלך לא באוכל, ואתה הולך להתפלל כתפילת מנחה, עצם זה שאתה מודע לכך, שבכוונתך לחזור לאכול, זה המחבר, זה גורם שזה לא נחשב היסח דעת. היסח דעת זה אומר, סיימתי לאכול. קבעתי בראש שאני לא רוצה לאכול עוד. זה נקרא היסח דעת. זה היסח דעת מלאכול, לא מהאוכל. וזה אין פה, כי הוא לא גם קבע בדעתו שהוא לא רוצה לאכול יותר, אדרבה. הוא רוצה לאכול עוד, הוא רוצה להגיע עד המנה האחרונה. אז זה הדין בדברים שטוענים ברכה במקומה. אבל מה בוודאי לא טוען ברכה במקומו? בורא נפשות. כל מה שהברכה אחריו היא בורא נפשות, העץ, שזה לא משבעת המינים, האדמה וכל הדברים שהם שהכל, בורא נפשות לא חייבים לומר במקומה, במקום אכילת האוכל. אדם יכול לאכול דגים ועופות במקום אחד, בסלט ולשתות מים, הסעודה שלמה, בסוף יש רק בורא נפשות, הוא לא חייב לברך איפה שהוא אכל. הוא יכול לצאת למשרד ולברך שם בורא נפשות על מה שהוא אכל בבית. אין דין ברכה במקומה. יש עצה טובה כמובן לא לעשות את זה. למה? שמא ישכח. או שמא יעבור זמן עיכול והוא יפספס את הברכה האחרונה. אז בתור עצה טובה, מה שכל האימהות אומרות לילדים שלהם, אל תרדו מהשולחן עד שברכתם ברכה האחרונה. לא הולכת לשחק משחקים ואז לבוא לברר ברכה האחרונה. קודם כל תברכו ברכה האחרונה ואז תלכו לשחק. אז זו עצה טובה נכונה. ודאי שזה עדיף. אבל הלכתית נטו, אפשר לברך לכתחילה בורא נפשות גם בבית אחר, גם בחוץ, גם בכל מקום. ולכן, יציאה, שינוי מקום בברכות, במאכלים, שהברכה האחרונה שלהם היא בורא נפשות, הברכה הראשונה מתבטלת ברגע שיצאתי מהבית. אני צריך לברך שוב ברכה ראשונה. מה הסברה? אמרנו, דבר שטוען ברכה במקומו, אז יש כל הזמן איזה חבל שמושך אותי לחזור. אז לכל מקום שאני הולך, אני סך הכל עושה סיבוב וחוזר למקום הראשון, אז זה לא נקרא שיצאתי בכלל. אבל דבר שאין טעון ברכה האחרונה במקומו, אז ברגע שיצאתי, התנתקתי מהמקום הראשון. התנתקתי, אז צריך לברכה הראשונה שוב. וזה אפילו, זה אותו תפוח. אכלתי חצי תפוח בבית, אחרי בורא פרי העץ, יצאתי עם התפוח ביד, בכוונה גמורה לאכול את זה בחוץ. אף על פי כן חייב לברך שוב בורא פרי העץ. רק לא על משהו לועס בתוך פיו.
אם הוא יוצא מתוך הבית, עם קצת מהתפוח בתוך פיו, והוא יצא מחוץ לבית, וזה עדיין בפה שלו, את זה הוא יכול ללעוס ולבלוע בלי ברכה. זה ממש נגרר אחרי מה שהייתי בבית, אבל ביס הבא, רואה פרץ. אז זו דעת רב חיסדא, לחלק בין טעון ברכה במקומו לטעון ברכה במקומו. עד כאן הגענו בשיעור שעבר. נמשיך הלאה. איך פוסקים להלכה מכל שלושת השיטות? כרב ושמואל ורב ששת, שתמיד שינוי מקום מצריך ברכה ראשונה, אפילו הלחם, או כדעת רבי יוחנן, שאף פעם אין שינוי מקום, באף ברכה, שהכל, העץ, האדמה, המזונות, הגפן, המויצי, כל הברכות, אין בהם שינוי מקום, וגם אם יצאתי אני ממשיך על אותה ברכה ולא צריך לברך שוב, או כדעת רב חיסדא שהוא דעה אמצעית, טעון ברכה במקומו, אין בעיה של שינוי מקום, לא טעון ברכה אחרונה במקומו, יש בעיה של שינוי מקום, צריך לברך שוב. אז כמו מי ההלכה? הריף, פה בעמוד 2, הריף אומר את הדבר הבא, נקריא את זה מפנים, כאמרי רבבתא, הגאונים שלפניו פסקו, הלכתה כרב ששת. שמה סבר רב ששת? שהכל טעון ברכה ראשונה שוב, שינוי מקום גורם לברכה ראשונה על כל סוגי המאכלים. המוצי, המזונות, הגפן, העץ, האדמה, שהכל, הכל לא משנה אם זה טעון ברכה במקומו או לא טעון ברכה במקומו. ואף על גב דשני רב נחמן בר יצחק, לה סמכינן השינויה. סליחה, דתניא קבתי. כן, זה מתחיל מדתניא קבתי ואף על גב. זאת אומרת, הוא אומר ככה. נזכר במה שלמדנו בשיעור הקודם, נעלה חזרה למעלה קצת. אחרי שהגמרא הביאה את מחלוקת רב ששת ורב חיסדא בק"א עמוד ב' בפסחים, אמרה הגמרא מי טבעי. נקרא את זה מהר שוב, רק כדי להבין את ההוכחה של הריף שההלכה כרב ששת. מי טבעי. פני חבורה שהיו מסובין לשתות, ועקרו רגליהן לצאת לקראת חתן ולקראת כלה, כשהן יוצאים אין טעונין ברכה למפרע, כשהן חוזרים אין טעונין ברכה לכתחילה. זאת אומרת, זה בעצם ברייתא שאומרת שאין דין שינוי מקום. ופשט מסובין לשתות זה יין. כי מתי אני אומר מסובין לשתות? מתי האדם מסב לשתות? זה לא על איזה כוס מים. גם סתם שתייה בימיהם הייתה יין. המים היו נגועים בחיידקים ובעייתיים מאוד. לא סטרילים, לא נקיים. אז הם שותים יין, ויצאו החוצה להתעסק עם הכנסת חתן וכלה. חזרו חזרה, לא צריכים לדבר ברכה ראשונה שוב. בינתיים, לכאורה, זה בדיוק כרב חיסדא, כי זה טעון ברכה במקומו. סליחה, לא סגרתי עוד את המקרה האמצעי. מעין 3, לא הגדרנו, אמרנו, ברכת המזון ודאי טעון ברכה במקומו, בורא נפשות ודאי לא טעון ברכה במקומו, מה עם מעין 3, על המחיה ועל הכלכלה, על הגפן ופרי גפן, על העץ ופרי העץ, מה עם כל אלה? בזה נחלקו הראשונים. הרמב"ם סובר שגם זה טעון ברכה במקומו, וראשונים אחרים אומרים שזה לא טעון ברכה במקומו, זה מחלוקת. בכל אופן, לפי מי שסבור ששתיית יין, שזה ברכת מעין 3 אחריה, על הגפן ופרי גפן, טעון ברכה במקומו, אז לכאורה מובן מה שהברייתא אומרת לפי רב חיסדא. הם יצאו החוצה, חזרו חזרה להמשיך לשתות יין, לא טעונים ברכה לכתחילה, לא צריכים לברר ברכה ראשונה שוב. לכתחילה פה הכוונה לא לכתחילה מודיעבד, אלא לכתחילה הכוונה ברכה ראשונה. הם לא צריכים לברר ברכה ראשונה שוב. כי זה דבר טעון ברכה במקומו, לפי רב חיסדא לא צריך. אבל מיד הברייתא מסייגת, במה דברים אומרים שהניחו שם זקן או חולה? אבל לא הניחו שם זקן ולא חולה, כשהם יוצאים טעונים ברכה למפרע, כשהם חוזרים טעונים ברכה לכתחילה. זאת אומרת, שפה רואים שהסיבה היחידה שלא טעונים ברכה
ראשונה כשחוזרים, זה בגלל שהניחו שם אנשים שהם חלק מהחבורה של האכילה, שאכלו יחד קודם, הניחו אותם שם, נשארו במקום. זה מה שמחבר אותם לעניין. ולכן לא טעונים ברכה ראשונה. אם לא הניחו שם, כן טעונים ברכה ראשונה. אמרנו שמסובים זה יין, ויין זה מעין שלוש, ומעין שלוש טעון ברכה במקומו, לדעת הרמב"ם וראשונים אחרים שאיתו. אז למה? משמע שבלי שהניחו שם אחרים, צריך לברך ברכה ראשונה שוב. אז זה נגד רב חיסדא, הוא אמר שכל דבר הטעון ברכה אחרונה במקומו, לא טעון ברכה ראשונה כשחוזרים. קשה לרב חיסדא, אמר רב נחמן בר יצחק, מן תנא עקירות רבי יהודה. אומר רב נחמן בר יצחק, יש לי תשובה לרב חיסדא. יש ברייתא אחרת, שבה יש גם כן את אותו דין, שאם הניחו אחרים במקומם, לא מברכים ברכה ראשונה, ואם לא הניחו כן. אבל שם זה מובא בשם רבי יהודה, ומשמע שתנא קמא חולק. אז רב חיסדא יגיד פשוט, נכון, רבי יהודה נגדי, כי רבי יהודה מצריך ברכה ראשונה גם על דברים הטעונים ברכה במקומם, כמו רב ששת, אבל אני סובר כחכמים. והברייתא הראשונה שהקשתם נגדי, מאלה שיצאו לקראת חתן ולקראת כלה, זה כרבי יהודה. אז אין קושייה נגדי. ככה מתרץ רב נחמן בר יצחק. בואו נראה את הברייתא השנייה. דתניא, חברים שהיו מסובין, ועקרו רגליהם ללך לבית הכנסת או לבית המדרש, שאין יוצאים אין טעונין ברכה למפרח, שאין חוזרים אין טעונין ברכה לכתחילה. אמר רבי יהודה, במה דברים אמורים? בזמן שהניחו שם מקצת חברים. אבל לא הניחו שם מקצת חברים, כשהם יוצאים טעונין ברכה למפרח, כשהם חוזרים טעונין ברכה לכתחילה. אז תנא קמא אמר שאוטומטית חברים שהיו מסובים וחזרו, עקרו ללכת לבית הכנסת וחזרו, לא צריך ברכה ראשונה. למה? אומר רב חיסדא, כי זה מדובר שאכלו לחם, היו מסובים, אכלו לחם. או יין, לא משנה מה, אבל דבר הטעון ברכה במקומו. אז שחוזרים, לא צריך לברך ברכה ראשונה. רבי יהודה אומר, במה דברים אמורים בזמן שהניחו שם מקצת חברים? בלי זה כן צריך לברך? אז זה כרב ששת? נכון, זה דעת רבי יהודה, אבל תנא קמא חולק, ואני כתנא קמא. הברייתא הקודמת היא כרבי יהודה. אז לכאורה, נכון שהייתה קושייה על רב חיסדא מברייתא, אבל התירוץ של רב נחמן בר יצחק הוא תירוץ חלק למהדרין מן המהדרין, לכאורה. הרבה פעמים יש את זה בש"ס, שמקשים מאיזה ברייתא על אחד האמוראים, במחלוקת האמוראים, ואותו המורה אומר, נכון, הברייתא הזאת נגדי, אבל היא דעת יחיד, כי יש לי עוד ברייתא, שמוכיחה שמה שכתוב בברייתא הראשונה, היא כדעת תנא אחד בלבד, אבל תנא אחר, או תנא קמא, חולק עליו, ואני כמו התנא השני. במיוחד שזה חכמים, זה תנא קמא, זה רבים. אז מה קשר רב חיסדא? ועוד יותר מזה, תראו מיד אחר כך בסוגיה, תנא קמתי דרב חיסדא. אחרי שהבאנו את הקושייה על רב חיסדא ותרצנו אותה, עוד הבאנו ברייתא כרב חיסדא, שמה כתוב? חברים שהיו מסובים לשתות יין ועקרו רגליהם וחזרו, אין צריכים לברך. זה כבר מפורש כרב חיסדא, שאין שינוי מקום על יין, כי יין זה מעין שלוש הוא ברכה במקומו, ומה שהוא ברכה במקומו לא צריך לברך שהוא חוזר. פה לא כתוב, אין דברים אומרים שהניחו חברים, פה זה סתם הדברייתא כרב חיסדא. ומה הריף אומר? כי אמרי רבבתא, הלכת כרב ששת. למה? דתנא קמתי. איזה ברייתא הוא מתכוון שהיא כרב ששת? זה הברייתא הראשונה שהזכרנו קודם, במטיבי. שהיה משמע שרק אם השאירו חברי, זקן או חולה, הלאה ואחי צריך לברר ברכה שוב, אז זה כרב ששת. אומר הריף, ואף אגב דשני רב נחמן בר יצחק, רב נחמן בר יצחק ענה על הברייתא הזאת, הוא הסביר למה זה לא נגד רב חיסדא, כי הוא מצא ברייתא אחרת שאומרת שזה כרבי יהודה, לא סומכים על השינוי. כשיש ברייתא כמו אחד האמוראים, שמהווה קושייה על המורה האחר, ואז מתרצים את זה, למה זה לא קשה על המורה השני, אנחנו לא סומכים על התירוץ, תירוץ זה לא רציני. אם צריך תירוץ, אין הלכה כמותו. והשאלה העצומה נשאלת פה,
הראש, נדלג רגע על הרמב"ם אגב פסק בדיוק כמו הריף, שזה לא מפתיע, הריף היה המורו הרוחני של הרמב"ם, לא המורו הפיזי, הרמב"ם נפטר, הרמב"ם נולד הרבה אחרי שהריף נפטר, אבל מורו הרוחני היה הריף. אז הרמב"ם ממש מעתיק מילה מילה את הכיוון של הריף, לפסוק כרב ששת, שבכל דבר ועניין, מה שלא אוכלים, אם עקר ממקומו וחזר, שינה מקומו וחזר, או אכל במקום אחר, צריך לברך ברכה ראשונה שוב. גם על פת, על הכל, הכל, הכל. ככה הרמב"ם כותב פה, אולי נקרא אותו מהר, רק כדי לא לשבור את הרצף של הדעה הזאת שהלכה כרב ששת. אומר הרמב"ם בפרק ד' הלכה ג', היה אוכל לבית זה, הוא פסק סעודתו והלך לבית אחר, או שהיה אוכל, הוא קראו חברו לדבר עמו, ויצא לו לפתח ביתו וחזר, זאת אומרת, זה לא משנה אם הוא המשיך לאכול במקום אחר, או יצא לרגע וחזר, זה אותו דבר. הואיל ושינה מקומו, צריך לברך למפרע על מה שאכל, וחוזר ומברך בתחילה המוציא, ואחר כך יגמור סעודתו. וברכה ראשונה, חדשה, על מה שיוכל עכשיו. וזה על כל סוגי המאכלים. זה הלכה ג'. בהלכה ה', אגב, ביניהם, הלכה ד' לא הובא פה, אבל חשוב להסביר מה כתוב שם, בהלכה ד', שם הובא המקרה של הניח חברים. הרמב"ם אומר, במועד דברים אמורים, שלא הניח חברים כשיצא, אבל אם הניח חברים וחזר, אינו מברך ברכה ראשונה שוב, באף אחת מהברכות. ואז מגיעה הלכה ה', וכן אם היו מסובים בשתייה, או לאכול פירות, שכל המשנה מקומו, הרי פסק אכילתו. ולפיכך מברך למפרע על מה שאכל, וחוזר מברך שנייה לכתחילה על מה שהוא צריך לאכול. זאת אומרת, הרמב"ם אומר על כל סוגי המאכלים, פירות, שתייה, הכל. יצאת, פספסת את הברכה הראשונה. נתבטלה הברכה הראשונה, חייב לברך שוב. אז הוא כמו הריף, פוסקים כרב ששת, בכל מצב יש שינוי מקום. שואל הראש, קושייה אדירה, מה הריף? למה הריף הכריע כרב ששת? כי הקשו קושייה על רב חיסדא, והתירוץ, לא סומכים על התירוץ. אומר הראש, לא צריך לקרוא בפנים, אני אגיד את זה בעל פה, אומר הראש, התירוץ של הגמרא לרב חיסדא זה תירוץ הכי קלאסי שיש בש"ס. זה הכי חלק, מה שאמרנו קודם, זה מהדרין מן המהדרין. ברייתא נגד רב חיסדא, נכון, אבל יש עוד ברייתא, שמביאה מחלוקת תנאים, כשתנא קמא הוא כמו רב חיסדא, התנא השני הוא זה שחולק, והתנא השני אומר בדיוק כמו הברייתא שהקשינו, אז זה אומר רב חיסדא, זה הברייתא כדעת יחיד, כדעת רבי יהודה. נכון, היא כתובה בסתמה, אבל גילה לנו, מסדרי הברייתות גילו לנו במקום אחר, שזה באמת רק דעת יחיד, והדעה יותר של רבים, דעת הרבים היא כמוני, אז אני בסדר. מה רע בתירוץ הזה? ועוד יותר מזה אומר הראש, בסוף הסוגיה ראינו, תנא כרבתי דרב חיסדא, בלי חולק. ברייתא מפורשת כרב חיסדא. אז למה אין הלכה כרב חיסדא? גם התירוץ מצוין, מיישב את הדעת לגמרי, וגם עוד ברייתא כמוהו, אז איפה יש פה איזשהו, איפה יש בעיה לפסוק כרב חיסדא? לכן הראש אומר, ודאי שההלכה היא כרב חיסדא, שלא בכל מצב שינוי מקום מחייב ברכה ראשונה, אלא רק בדברים שאינם טעונים ברכה במקומם, בורא נפשות בלבד. אבל מעין 3 בברכת המזון, כל הברכות הראשונות שלאחריהם יש מעין 3 בברכת המזון, אין בהם שינוי מקום. גם אם יצא, לא יברך שוב ברכה ראשונה. ככה פוסק הראש. ולמעשה, השולחן ערוך בקע"ח, סעיף א' וב', פסק כמו הרמב"ם והריף, כי הוא פוסק תמיד 2 מול 3, קרוב בין הריף, הרמב"ם והראש. אז פה שהריף והרמב"ם ביחד, והראש נגדם, אז זה 2 נגד 1, אז הוא פסק כמו הריף והרמב"ם. אז בשולחן ערוך מופיע להלכה לגמרי כמו רב ששת, שבכל ברכה שהיא
יש שינוי מקום, וחייב לברך שוב, והרמה פוסק כמו הראש, רק בדברים שאינם טעונים ברכה במקומם יש ברכה ראשונה שוב בשינוי מקום, ודברים שטעונים ברכה במקומם אין בהם ברכה ראשונה בשינוי מקום. זו ההכרעה הסופית. לפני שנמשיך לעוד תת נושא בעניין שלנו, יש פה ברור מאוד מאוד רציני שצריך להוסיף פה לשיעור, לא מופיע בשיעור עצמו, נוסיף אותו עכשיו. הכסף משנה בא להצלת הריף והרמב"ם. הרי בעצם קושיות הראש, שתי הקושיות נגד הריף והרמב"ם הן עצומות. איך פסקתם כמו רב ששת, עם רב חיסדא מתורץ פרפקט, מצוין גלת, ועוד יש תנא בתדר רב חיסדא. הראש צודק. איך הריף והרמב"ם פסקו כרב ששת? אז קודם כל הכסף משנה מתרץ את הקושי הראשון של הראש. שמה הראש אמר? שהתירוץ על רב חיסדא, בשם רב נחמן בר יצחק, שהתנא הראשון של הברייתא הראשונה הוא דעת רבי יהודה, כיוון שמופיע בברייתא השנייה כדעה חולקת על תנא קמא, והיא בדיוק הדעה שמופיעה בברייתא הראשונה, אז כנראה הברייתא הראשונה היא רבי יהודה, אבל חכמים חולקים, בא הכסף משנה ומיישב בצורה מדהימה, ממש יפהפייה, והגר"א אגב על השולחן ערוך מפנה לכסף משנה. הוא אומר, זה תירוץ נכון מאוד. מה הוא אומר? הוא אומר ככה, איך הלשון בברייתא השנייה, כן? שאנחנו מביאים אותה כסיוע לרב חיסדא. מה כתוב שם? דתניא. חברים שהיו מסובים ועקרו רגליהם ללך לבית הכנסת על בית המדרש. כשאין יוצאים אין טעונים ברכה למפרע, כשאין חוזרים אין טעונים ברכה לכתחילה, עד כאן זה מתאים לרב חיסדא. שזה דברים הטעונים ברכה במקומם, אז לא צריך ברכה ראשונה שוב. אמר רבי יהודה, במה דברים אמורים בזמן שהניחו שם מקצת חברים. זה כבר נגד רב חיסדא. כי רב חיסדא גם בלי להניח מקצת חברים, סבור שאין ברכה ראשונה חדשה, אם זה דבר שטוב ברכה במקומו. אז זה כרב ששת. אבל אומר הכסף משנה, יש לנו בפרק זה בוירר, בסנהדרין, פרק שלישי של סנהדרין, יש לנו מחלוקת בין רבי יוחנן לרבי יהושע בן לוי, כשתנא אחד אומר משהו, תנא קמא נגיד אומר משהו, ותנא אחר אומר במה דברים אמורים, האם הוא בא לחלוק, או האם הוא בא לסייג? זאת אומרת, האם זה שתי דעות שונות, תנא קמא סובר בכל מקרה אין טעונים ברכה לכתחילה, ורבי יהודה חולק ואומר, לא, רק אם יניח בשם מצד חברים, אבל לא יניח לברך, או שרבי יהודה בא להסביר, לפרש את תנא קמא. אתה תנא קמא אמרת שלא טעונים ברכה במקומם, בוודאי התכוונת בזמן שניח שם חברים, מצד חברים. רבי יוחנן אומר, שבמה דברים אומרים זה לחלוק, רק אם כתוב אימתי זה בא לפרש, הרשב"ם גם מביא אותו פה בסוגיה שלנו כדי לבאר את התירוץ של רב נחמן בר יצחק, שהוא בוודאי סבר שרבי יהודה בא לחלוק על תנא קמא, אז זה כרבי יוחנן שבמה דברים אומרים בא לחלוק, אבל רבי יהושע בן לוי שם בפרק זה בוירר בסנהדרין, רבי יהושע בן לוי סובר שבמה דברים אומרים זה בא לפרש. זאת אומרת שכל התירוץ של רב נחמן בר יצחק לרב חיסדא, להעמיד את הברייתא כמחלוקת תנא קמא ורבי יהודה, והברייתא הראשונה היא כרבי יהודה, ולכן זה לא קשר לרב חיסדא, זה רק מכיוון שהוא סובר כרבי יוחנן, שבמה דברים אומרים בא לחלוק. ואז יש כאן שתי דעות, תנא קמא סובר בכל מקרה לא מברכים ברכה ראשונה, ורבי יהודה אומר לא, אני חולק עליך, רק אם יניח מצד חברים, אבל אחרת צריך לברך. והרב חיסדא כתנא קמא, והכל מצוין. והברייתא הראשונה כרבי יהודה. אבל לפי רבי יהושע בן לוי, שבמה דברים אומרים זה בא להסביר, זה בא לפרש, לא לחלוק, אז יוצא שגם הברייתא השנייה היא כמו הברייתא הראשונה, שאך ורק אם מניח מקצת חברים לא יברך שוב, אבל אחרת כן יברך שוב. מי זה? זה רב ששת.
ואז אין לי אף ברייתא כרב חיסדא. ואז נשארת הקושייה על רב חיסדא. עכשיו אומר הכסף משנה, שבמגילת דף כ"ח, מובא שם, שכל מקום שנחלקו רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי, ההלכה כרבי יהושע בן לוי. זה גאוני. זאת אומרת שההשלכה אלינו, שנצטרך לקבל במחלוקת בזה פרק זה ברר בין רבי יוחנן לרבי יהושע בן לוי, והאם רבי יהודה בא לחלוק או לפרש, שהוא אומר במה דברים אמורים, צריך לפסוק כרבי יהושע בן לוי שהוא בא לפרש. ואם פוסקים בשביל שבא לפרש, אז התירוץ של רב נחמן בר יצחק לא נכון, לא עובד. הוא הולך לפי רבי יוחנן, אבל אחר כך רבי יהושע בן לוי. ואז כל הברייתות כרב ששת. ולכן הריף אומר, הלכתה כרב ששת דתניא כבתי. ורב דשני רב נחמן בר יצחק לא סומכים על השינויה. לא שלא מקבלים את התירוץ הזה באופן כללי, אלא פה התירוץ לא טוב, כי רבי יהושע בן לוי יותר צודק. הלכה כמותו שרבי יהודה בא לפרש, ואז אין תירוץ לרב חיסדא. זה הביאור של הכסף משנה, לסיבה שהריף פוסק כרב ששת, וממילא הרמב"ם אחריו גם כן. מה הוא יעשה עם הקושייה השנייה של הראש? הראש גם מקשה, שהרי תניא כבתי דרב חיסדא. אז מה הוא יעשה עם זה שיש עוד ברייתא כרב חיסדא, אז למה לפסוק כרב ששת? אומר הראש, רואים שאפילו הש"ס עצמו לא התרגש מהברייתא הזאת כל כך. למה? כי הש"ס לא אמר קשר לרב ששת. יכולה להיות ברייתא, קשר לרב ששת. הגמרא לא הקשתה מזה לרב ששת. למה? אומר הראש, כי יכול להיות שזו ברייתא שלא נשנתה בין רבי חייא ורבי יושעיה, דהיינו לא באה מהתוספתא. ואז היא לא ברת סמכה כל כך. אז תניא כבתי דרב חיסדא זה חצי קלאץ'. יש איזה ברייתא שאולי היא לא מוסמכת, שמשמע כרב חיסדא. אבל זה לא הוכחה חזקה. ולכן, זה הכסף משנה מתרץ גם את הקושייה השנייה של הראש. שזה לא עוצמתי, תניא כבתי דרב חיסדא, לא מספיק עוצמתי כדי לפסוק כרב חיסדא. אז אם כן, אפשר בהחלט להבין את הפסיקה של הריף, וממילא הרמב"ם אחריו כרב ששת. מצד שני, אפשר להבין את הראש. גם זה יכול להתקבל, שהלכה כרב ששת, כרב חיסדא, כי תרצנו אותו. והתירוץ טוב אליבא דרבי יוחנן. וגם אם אין תניא כבתי, אז הלכה כרב חיסדא. אז שתי העמדות פה מקובלות בסדר. עכשיו, בא הכסף משנה ומקשה את הדבר הבא. הוא אומר, עדיין לא נחה דעתו מלשון אחת ברמב"ם, מילה אחת ברמב"ם. שמזה רואים כמה כסף משנה ושאר גדולי העולם דקדקו בדברי הראשונים עד כלות. מילה אחת מפריעה לו אחרי כל זה. ובואו נבין מה הוא רוצה. בפרק ד' הלכה ג', אני חוזר פה לרמב"ם בפנים, פרק ד' הלכה ג', הרמב"ם מדבר על אוכל לבית זה ופסק סעודתו והלך לבית אחר. או שהאוכל הוא קראו חברו, ידבר עמו וכל וחזר. זאת אומרת, הוא מדבר פה על אכילת סעודה. אז לכאורה בהלכה ג' הוא מדבר על מצב של ברכה אחרונה במקומה. שצריך לברך ברכה אחרונה במקום האכילה. ועל זה, בניגוד לרב חיסדא, פוסק הרמב"ם שצריך לחזור לברך אחר כך, בתחילה, ואחר כך לגמור סעודתו. רב ששת, אמרנו, פוסק רב ששת, כמו הריף. בהלכה ה' אומר הרמב"ם, וכן אם היו מסובין בשתייה או לאכול פירות, שכל המשנה במקומו, הרי פסק אכילתו וחוזר וברך. מה זה בהלכה ה'? מה זה שונה מהלכה ג'? אמרנו אותו דין בדיוק, שהוא חוזר, הוא צריך לברך, שינוי מקום. אלא מה נאמר?
שהלכה ה' זה שתייה ואכילת פירות, שזה בורא נפשות. לא שתיית יין. שתייה של מיץ סחוט, טבעי. שזה שהכל, ואחר בורא נפשות. או פירות, תפוחים, אגסים, מה שזה לא יהיה. ועל זה הרב אומר שגם בזה צריך לדבר ברכה הראשונה כשהוא חוזר למקומו, או כשהוא ממשיך לאכול במקום אחר. שואל הכסף משנה, המילה וכן משמעה חידוש. לא זו בלבד, מה שאמרתי בהלכה ג' צריך לברך שוב, בשינוי מקום, חותך את הברכה, אלא וכן, כאילו אפילו אם אוכל פירות או שותה מיץ, יברך שוב. אבל הרי, מה יותר פשוט? דבר שלא טעון ברכה אחרונה במקומו, דבר שטעון. לכאורה דבר שלא טעון הוא פשוט יותר, שהשינוי מקום הווה יפסק, כי זה גם המחיסדא מודה. אז הרב באמת צריך לומר להפך, להתחיל מהשתייה והפירות בהלכה ג', שזה שינוי מקום פשוט, זה לכולי עלמא, גם למחיסדא גם לרב ששת. מצריך ברכה ראשונה. וכן, אם היה אוכל לבית זה, הוא פסק סעודתו ועלה לבית אחר, שזה דברים שטעונים ברכה במקומם, אפילו האחי צריך לברך שוב כשהוא חוזר, כי ההלכה כרב ששת ולא כרב חיסדא. אבל למה הרב הפך וכתב וכן? וכן זה משמע חידוש גדול יותר. ככה מקשה הכסף משנה. ועל כך הכסף משנה עונה משהו שכמעט בלתי אפשרי להבנה, הייתי כמעט משווה את זה למושג טועה בדבר משנה, שיש בהלכות דיינים, שאם דיין אמר איזה פסק דין ויש משנה מפורשת נגדו, אז הדין בטל ומבוטל כי הוא טעה בדבר משנה, הוא לא שם לב שיש מקור מפורש נגדו. פה זה כמעט נראה ככה, שזה משנה אומר תירוץ של טועה בדבר משנה, שזה לא יכול להיות. ראיתי את זה, ששפתי את עיניי, לראות אם אני קורא נכון. בסוף מצאתי לו תירוץ אחד. נגיע לזה עוד רגע. מה עונה הכסף משנה? הוא עונה שיכול להיות שלא הבנו את ג' וה' בצורה הנכונה. הוא אומר, ג' מדבר על אדם שאוכל דברים שאינם טעונים ברכה במקומה. היה אוכל לבית זה ופסק סעודתו. איזו סעודה זאת? של דגים ועוף וסלט וגלידה, פרווה כמובן. הוא אכל סעודה שלמה, אבל הכל מבורא נפשות, שלא טעון ברכה אחרונה במקומה. ועל זה הרמב"ם כותב שצריך לחזור ולברך שהוא חוזר, כי זה יותר פשוט באמת. זה לימד לכולי עלמא. גם המחיסדא מודה שזה שינוי מקום. מה כתוב בהלכה ה'? וכן אם היו מסובים בשתייה, אז קודם כל הוא אומר מסובים לשתייה, זה יין, מסתום, זה מדובר על יין, ואז זה מעין 3, על גפן פרק גפן, ואז זה טעון ברכה במקומו. והאכילה או לאכול פירות, איזה פירות אלה? משבעת המינים. הרב מתכוון רק משבעת המינים, ואז זה על העץ הפרץ, מעין 3, ושוב טעון ברכה במקומו, ואז לפי רב חיסדא, לא היה צריך לברך שוב כשהוא חוזר, כי אין שינוי מקום בדבר הטעון ברכה במקומו. אבל הרב אומר, וכן, אפילו כשזה טעון ברכה במקומו, כשהוא חוזר צריך לברך שוב, כי הלכה כרב ששת. אבל הרב, איך אפשר להגיד בהלכה ג' שזה מדובר על בורא נפשות. בורא נפשות, כתוב במפורש, וחוזר ומברך מוציא. חוזר ומברך המוציא. נכון. תפסת את העיה, בדיוק. אני ראיתי את זה, ששפתי את עיניי, אמרתי, מה? איך הכסף משנה יכול לעלות על דל שפתיו אפשרות כזאת, שהלכה ג' זה בורא נפשות, וחוזר ומברך כתחילה המוציא. אז ודאי שדובר פה על סעודת פת. גם סתם ככה, פסק סעודתו, סעודה רגילה, במיוחד בימיהם הייתה עם לחם. היום אולי פחות. בימיהם כל סעודה רגילה הכילה לחם, אבל הוא אומר מפורש המוציא. לא צריך לנחש, לא צריך להוקים אותו כלום, זה מפורש ברמב"ם. אז פשוט שהרמב"ם דיבר על דבר
שטעון ברכה במקומו, ברכת המזון. וממילא לא ייתכן שזה הפשוט יותר, והלכה היא טעון ברכה במקומו. גם הלכה ג' אפשר לומר גם וגם. רק שאז תהיה שאלה, למה הרב בכלל הכפיל את הדברים, כפל את הדברים. אז אנחנו נראה בסוף שזה לא גם וגם בטעון ברכה במקומו. אבל זה בוודאי לא להפך, כמו שהקצב משנה רצה לומר. זה לא יכול להיות. אז באמת המעשה רוקח והדיברות משה ועוד כמה אחרונים, כולם מתקשים בכסף משנה הזה, אומרים, צריך עיון בדבריו, לא יכול להיות. הלשון של המעשה רוקח, אני אקרא לכם את לשונו בדיוק פה בהערה בצד, הלשון של ואגב, חיפשתי פה באלקוט שינויי נוסחאות של רמב"ם פרנקל, לראות האם מישהו גרס אחרת ברמב"ם שאין את המילה המוצי. בלי המילה המוצי בהלכה ג' אפשר עוד איכשהו להכניס את הכסף משנה. אז חיפשתי, אולי לא גורסים את המילה המוצי בחלק מכתבי היד. לא מצאתי אף כתב יד שמציין שלא גורסים המוצי. לא זו בלבד, אלא שבשולחן ערוך בקע"ח סעיף א', השולחן ערוך מצטט מילה מילה את הרמב"ם, גם בהלכה ג', גם בהלכה ד', גם בהלכה ה'. הכל שם בסעיפים א' ב' בקע"ח. וכשהוא מגיע למקרה הזה של סעיף של הלכה ג', הוא כותב במפורש שהוא חוזר מברך המוצי כתחילה. והוא הכסף משנה, זה אותו רבי יוסף קארו, אותו בן אדם שכתב את הכסף משנה, שכתב את השולחן ערוך. ופשוט שהעתיק מהרמב"ם, אז ודאי שהיה פה את המילה המוצי מול עיניו. אז איך הוא יכול לומר שזה דבר שלא טעון ברכה במקומו? הלשון של המעשה רוקח, הנה זה כך, ואחרי 1000 מחילות, למה בנה כל המגדל הזה על דקדוק אחד בדברי רבינו והפך כל דבריו ז"ל? זה אומנם קצת הייתי אומר שהוא ניסח את זה עדין מדי. זה לא רק למה בנה, אלא איך הוא בנה דבר כזה. אבל הוא אומר, איך הוא הפך את היוצרות הכסף משנה? ממה שנראה ברמב"ם בדיוק הפוך, הוא הפך את זה. אז קודם כל, המעשה רוקח עצמו אומר דבר מאוד מאוד פשוט. הוא אומר שהמילה וכן לא חייבים להבין שהיא באה לחדש דבר יותר גדול, אלא זה וגם זה. אז זה כמו לא זו אף זו קטני. הרמב"ם אומר הדבר שטעון ברכה במקומו, מברך כשהוא חוזר ברכה ראשונה, זה המחלוקת והוא פסק כרב ששת, וכן שתייה ופירות שלא טעונים ברכה במקומם, זה פשיטה, אבל גם בזה צריך לדבר ברכה ראשונה, רק שבזה כולם מודים. אבל וכן לא בא להגיד איזה חידוש יותר גדול, אלא זה וגם זה. ככה המעשה לוקח מיישב. עוד מעט נראה שיש יישוב כן שמשאיר את החידוש, ובכל זאת משאיר את הדברים ברמב"ם כפי שהם. עוד מעט נראה, זה כנראה התירוץ הכי מוצלח פה לרמב"ם. אבל לפני שנגיע לזה, אחרי שלא מצאתי אף אחד כמעט שמיישב את הכסף משנה, כולם מצליחים גדול ב1,000 מחילות מכבוד רבינו, אף אחד לא מצליח למצוא ידיים ורגליים בתיאור של הכסף משנה. ברגע האחרון מצאתי פרי מגדים. הפרי מגדים בקע"ח סעיף קטן ג' על המגן אברהם, שגם המגן אברהם מביא את הכסף משנה וגם מתקשה בו. אומנם גם קושייה קצת שונה, לא ניכנס כרגע לקושיית המגן אברהם נגד הכסף משנה, אבל כולם מתקשים בו, זה לא מחזיק מים כמו שאומרים. אז הפרי מגדים באש של אברהם סעיף קטן ג' בקע"ח מביא את הכסף משנה בשתי מילים, ומביא את הקושייה הזאת, הוא אומר, והדה אמר המוצי, זאת אומרת, זה קשה לו עם המילה המוצי, ואז הוא מיישב. היינו, בלא אכל שיעור פת.
דהיינו, שהוא לא אכל כזית. הוא אכל סעודה, הוא התחיל את הסעודה שלו לפני שהלך לבית אחר, או לפני שקרא לו חברו, זה שני המקרים שם ברמב"ם, הוא הספיק פחות מכזית פת, ואז יצא החוצה. בזה, גם רב חיסדא, כולם מודים שיברך ברכה ראשונה שוב איפה שהוא מגיע, או כשהוא חוזר למקום שהוא יבוא. למה? כי זה נקרא לא טעון ברכה במקומו. המוציא ברכתו ברכת המזון שכן טעון ברכה במקומו, אבל בכל מקרה זית אין ברכת המזון. אז עוד לא הגעתי לחיוב ברכה במקומו, ברכה האחרונה במקומו, כי אין בכלל ברכה האחרונה. אז זה כאילו שמעתי דבר שאין ברכה האחרונה במקומו. ואם אין ברכה האחרונה במקומו, אליבא דרב חיסדא היה צריך להיות שיברך שוב כשהוא חוזר. לא, זה אליבא דכולי עלמא, סליחה. באין טעון ברכה במקומו, אליבא דכולי עלמא, מברך כשהוא חוזר, זה המקרה הפשוט. אז זה מה שהכסף מי שהתכוון. שנעמיד את הרמב"ם מהלכה ג' בדברים שאין טעונים ברכה במקומם. כתוב המוציא? כן, כי הוא אכל פחות מכזית. וההלכה... כן, זה עובד הלכתית לגמרי. כן. וההלכה זה שתה יין, אכל פירות של 7 המינים, והוא כן שתה רביעית בכדי שתה רביעית, וכן אכל כזית מהפירות של 7 המינים, בכדי אכילת פרס, ואז נתונים ברכה במקומם, ועל זה הרב אומר שאף על פי כן, וכן זה חידוש, וכן אפילו בזה, מברך ברכה ראשונה שוב, כי הלכה קרב ששת. זה התירוץ של לימודי הכסף משנה, עם ההסבר של הפרי מגדים. זה תירוץ מאוד יפה הלכתית, אבל עדיין קשה מנסוא להגיד שסתם הרמב"ם הזה, זה רמב"ם סתמי לגמרי. היה אוכל סעודתו ויצא החוץ לביתו. איפה כתוב פה שהוא אכל פחות מכזית? זה ממש, ודווקא בסייפה שמדובר בהלכה ששתה או אכל פירות, זה דבר שהוא רק יין ו7 המינים, גם לא כתוב שום רמז לזה ברמב"ם, וזה טעון ברכה במקומו. זה נראה בדיוק להפך, בפשט קריאת הרמב"ם, זה נראה בדיוק להפך. אך כשהכסף משנה נלחץ או דייק את המילה וכן, והוא לא יכל להסביר את זה אחרת. זה מה שאילץ אותו. אבל לפחות זה עובד. נאמר ככה, זה תירוץ שעכשיו עובד. אבל, מה מגן אברהם עצמו עונה על קושיית הכסף משנה? הוא מסכים, לא כמו המעשה רוקח, הוא מסכים שהמילה וכן, זה בא לחדש משהו. אבל הוא לא מוכן לקבל שההלכה ג' זה דבר שאין טעון ברכה במקומו. אלא זה ודאי המוציא ואכל כזית וטעון ברכה במקומו. אז זה החידוש, שאף על פי כן כשהוא חוזר הוא צריך לברך שוב ברכה ראשונה, זה נגד רב חיסדא, זה מורש הלכה כרב ששת. אז מה זה וכן ששתה ואכל פירות, שזה דברים שאינם טעונים ברכה במקומם? ככה מגן אברהם יש, מהמיתר, כמו פשט דברי הרמב"ם. אם לא טעון ברכה במקומו, אז פשוט שאם יצא וחזר, צריך ברכה ראשונה שוב, כי זה אפילו לפי רב חיסדא. אז מה זה וכן? איזה חידוש יש פה? אומר המגן אברהם, שים לב, מיד, הלכה מיד אחרי מה היא באה? אחרי הלכה ד'. מה יש בהלכה ד'? הניח מקצת חברים. שמניח מקצת חברים במקום הראשון, אז זה לא נקרא שינוי מקום, ונשאר עם הברכה הראשונה, הוא לא צריך לבש שום ברכה ראשונה. אומר המגן אברהם, אבל מה קורה אם זה דברים שאינם טעונים ברכה במקומם? שאז בכלל לפי רב חיסדא השינוי מקום קובע, שצריך לברך שוב, וגם רב ששת אומר שתמיד צריך לברך שוב, האם להשאיר חברים במקומם בדבר שלא טעון ברכה במקומו, האם זה מציל מברכה ראשונה נוספת? או שהנחת חברים עוזרת רק במקום שטעון ברכה במקומו, אליבא דרב ששת, שמחייב ברכה ראשונה שוב, אבל מניח חברים לא. על מה זה הולך הניח חברים? על זה הרמב"ם אומר, וכן
בשתה, ומסיים לשתות או באכל פירות, שדברים שאינם טעונים ברכה במקומם, ואז צריך לברך ברכה ראשונה לכולי עלמא, וכן בא לומר, שאם מניח חברים, כמו בהלכה ד', לא יצטרך לברך ברכה ראשונה, שהניח חברים מועיל בין הדברים שטעונים ברכה במקומם, בין הדברים שאינם טעונים ברכה במקומם, זה וכן. וזה יותר חידוש, בדברים שאינם טעונים ברכה במקומם, שהחברים יעזרו בכל זאת להשאיר את זה כאילו לא יצאתי מהמקום. לכן וכן זה כן מחדש משהו, אבל הוא משאיר את הרב המלטילו, שההלכה ג' זה טעונים ברכה במקומם, וההלכה ה' זה אינם טעונים ברכה במקומם. אז זה יוצא הכי חלק. התז סובר בדיוק להפך מהמגן אברהם. התז סובר שבאמת דברים שאינם טעונים ברכה במקומם לא יעזור להניח חברים. וכן בא לומר בדילוג על הלכה ד', זה כאילו בא לחזור להלכה ג', שכמו שבהלכה ג' קבענו שזה לברך ברכה שוב, אמנם סייגנו את זה ולא הניח חברים, אבל אם זה שתה ופירות, שזה לא דברים שאינם טעונים ברכה במקומם, בכל מקרה השינוי מקום קובע, ולא יעזור להניח חברים. ככה התז אומר. אבל המשנה ברורה והפוסקים האחרונים אומרים, פוסקים כמגן אברהם, שלהניח חברים במקומו, מועיל בין הדברים שטעונים ברכה במקומם, בין הדברים שאינם טעונים ברכה במקומם. תמיד, אם מניח חברים במקומו הראשון, לא מברך ברכה ראשונה שוב. רק צריך להדגיש, שהיינו רק בהניח חברים שהוא אכל איתם. אם אדם למשל נמצא במסעדה, והוא אוכל עם שולחן אחד במסעדה הזאת, ויש עוד מלא סועדים במסעדה שאוכלים בשולחנות אחרים, אבל הם זרים לו לגמרי, הוא לא קשור אליהם. והוא יצא מחוץ, וכל השולחן שלו יצא מחוץ למסעדה, ואז הוא חזר ורוצה להמשיך לאכול, הוא חייב לברך ברכה ראשונה. הוא יהיה חייב לברך. זה לא נקרא הניח מקצת חברים. חברים זה אנשים שקשורים אליו, שהוא אכל איתם יחד, שרד איתם יחד. זה שבמסעדה נשארו עוד אנשים שהיו שם כשהוא אכל שם, זה לא חברים, זה לא אנשים שבגינם זה נקרא שהוא לא שינה את מקומו. אז אם כל השולחן שלו עקר ועזב את המסעדה, ואחד מהם רוצה לחזור ולאכול, חייב לחזור ולברך. גם אם לא הסיח דעת, הוא ידע שהוא רוצה לחזור. כי זה לא נקרא הניח חברים במקומם. כמובן, לפי הרמה, אם זה דבר שטעון ברכה במקומו, הוא לא צריך לחזור ולברך. אם זה המוצי או המזונות או על הגפן או על העץ, לא צריך לחזור ולברך. אבל אם זה היה בורא נפשות, אז צריך לחזור ולברך. זה לא נקרא להניח מצד חברים. ודבר נוסף שהמשנה ברורה מדגיש על להניח מצד חברים, זה מועיל רק אם הוא חזר לאותו מקום שהחברים היו נמצאים שם. הוא לא יכול על סמך להניח מצד חברים לאכול במקום אחר ולא לברך. כל הרעיון של להניח מצד חברים, שזה לא נקרא עקירה, זה לא נקרא שינוי מקום, כי הוא חוזר אליהם. רק אם הוא חוזר אליהם, אז הוא לא מברך שוב ברכה ראשונה. לא במקום אחר. זה לא כמו לפי הרמה, אם הוא אכל המוץ, אם הוא אכל ברכת פת, כזית, ואז הלך למקום אחר, גם במקום האחר הוא לא חייב לברך. כי דברים שטעונים ברכה במקומם, לכל מקום שהוא ילך הוא לא יצטרך לברך שוב ברכה ראשונה. אז בזה זה שונה מניח מצד חברים. לפי השולחן ערוך גם זה לא זה. אני רק אסיים את הקטע הזה ואומר שההלכה למעשה ממש בימינו, אמנם השולחן ערוך והרמה חלקו עם הלכה כרב ששת או הלכה כרב חיסדא, ובמרן בשולחן ערוך זה חד וחלק כרב ששת, שבכל מקרה צריך לברך ברכה ראשונה שוב, חוץ ממניח מקצת חברים, אבל פוסקי ספרד למעשה, הרב עובדיה יוסף והרב אופיר מלכה, פוסקי ספרד למעשה היום, הכריעו שהספרדים התנהגו כמו האשכנזים, כמו הרמה. שזה דבר שטעון ברכה במקומו, לא יברך ברכה ראשונה שוב, אם הוא יצא, אם זה דבר שאין טעון ברכה במקומו, יברך שוב. מדוע? הרי שולחן ערוך מפורש אמר שאין הבדל, תמיד צריך לברך שוב.
אז פה זה מעניין, הם הפעילו את השיקול של סבל, ספק ברכות להקל, אפילו נגד מרן. ברגע שיש לך ספק ברכות, כי זה מחלוקת בין ראשונים קודם כל, הרי"ף והרמב"ם נגד הראש, ובין הפוסקים, שולחן ערוך נגד הרמ"א. אז יש פה מחלוקות בדבר הזה. ברגע שיש מחלוקת, זה ספק ברכות להקל, אפילו נגד מרן. אז על פי שעה... אבל המוצי זה דאורייתא. ברכת המזון. כן. נכון. כן. נכון, אבל השאלה פה היא לא על ברכת המזון. השאלה פה היא על המוצי. נכון. ברכה ראשונה זה לא דאורייתא, נכון. נכון, ברכה ראשונה זה לא דאורייתא, בדיוק. ועל זה הספק. אלא שהוא ברכה ראשונה או לא. נכון שהוא נוגע לברכת המזון, אבל לא על ברכת המזון הספק. ולכן הם פסקו שלא לברך אם שינה מקומו. אם לא בירכתי לפני האוכל המוצי, אני עדיין מחויב להגיד ברכת המזון? זה לא קשור אחד לשני? כאילו... מה זאת אומרת? אם יש פה מצב שהייתי צריך לברך המוצי ולא בירכתי, עכשיו שאני צריך ברכת המזון, האם אני חייב בברכת המזון אם לא בירכתי את המוצי? כן, כן, אין קשר. אין קשר. עצם האכילה של פת בכדי סביעה מדאורייתא או כזית מדרבנן, מחייב ברכת המזון, לא משנה שהוא לא בירך קודם. כן, כן, אין קשר. כי הרי זה דאורייתא, והתורה אמרה את זה לפני שהיה ברכות דרבנניות. אז רואים שמלכתחילה זה לא היה קשור לברכה הראשונה. כן, זה רק חכמים חייבו ברכה ראשונה. טוב, אז עד כאן בנושא של שינוי מקום, ביחס לברכה ראשונה, על כל סוגי המאכלים השונים, עם מחלוקת רב חיסדא ורב ששת, עם מחלוקת שולחן ערוך רמ"א, ועם ההבנות השונות שיש ברמב"ם בנושא שלנו. נעצור פה את ההקלטה, כיוון שזה סיום נושא.